היי, אני מירי קוקי מאשדוד, והיום אנחנו נכין מרק גריסים מושלם במיוחד לחורף שתכף מגיע אלינו. ומי שמכיר אותי יודע שאני ילדת חורף מובהקת. אז בואו נתחיל להכין את המרק שלנו. אני שמה קצת שמן בסיר כדי לתגן את הבצל. יש לנו בצל, אני אוהבת להוסיף הרבה הרבה בצל למרק. מה שחשוב באמת במרקים של קטניות ומרקי חורף זה מרכיבים עיקריים. יש לנו שלושה מרכיבים עיקריים שזה בצל, גזר וסלרי. כל השאר אפשר להוסיף ולשחק עם זה. אני אישית אוהבת להעשיר את המרק בטעמים, להוסיף לו דברים מיוחדים. ככה הטעם הוא הרבה יותר חזק, הרבה יותר טוב והרבה יותר מורגש. ואם כבר יש לנו ירקות, אז למה שלא נוסיף אותם? יש לי פה שני גבעולי קרישה שקצצתי אותם, וגם אותם אני מוסיפה ומתגנת יחד עם הבצל. אנחנו רוצים שהוא יהיה זהוב ויפה, כדי שאנחנו נרגיש את הטעם שלו יוצא אלינו. הרבה אנשים שואלים אותי, מה, כל יום את מכינה מרק? ברור שכל יום אני מכינה מרק. אז אני הכי אוהבת מרקי קטניות, כי בעצם זו ארוחה שלמה. במרק קטניות יש לנו גם ירקות וגם את הקטניות שהן תחליף לפעמים של חלבון וגם של הפחמימה. אין יותר טוב מזה. זו מנה שפותרת לנו ארוחת צהריים מלאה. וטיפ ממני, תרגילו את הילדים שלכם מגיל קטן לאכול מרק. מבטיחה לכם שאתם תברכו אותי על זה. אז אחרי שהבצל שלנו קצת יתאגן, אנחנו נחתוך את הגזר. אני אוהבת שהוא ממש זהוב, אז בינתיים נחתוך את הגזר. אנחנו חותכים את הגזר לקוביות דקות, לקוביות קטנות, סליחה. מבחינת כמויות, מה שחשוב לי לציין, זה מאוד תלוי בגודל של הסיר שלכם. אני תמיד מכינה סיר שיספיק לי לפחות ליומיים, ככה אני יודעת שיש לי מרק ליומיים הקרובים, אז זה בערך שתי גזרים, שלוש גזרים, וכן הלאה מבחינת הכמויות. מה שחשוב לי להדגיש ספציפית במרק גריסים, זה שלא צריך להגזים עם הגריסים. כי אם אנחנו רוצים לשמור את הגריסים, יש להם נטייה להתנפח, וברגע שהם מתנפחים, הם סופחים אליהם את כל המים, ואז המרק יהיה מאוד מאוד מוצק. אז אנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה, מה שאנחנו כן רוצים לעשות, זה פשוט להקשיב לי ולשים כוס של גריסים, מבטיחה לכם שהוא עדיין יהיה טעים, ואתם תיהנו ממנו. אז אחרי שהבצל שלנו והקרישה יתאגנו קצת, אנחנו נוסיף את הגזר, אנחנו מתחילים בגזר ולאחר מכן אנחנו מוסיפים את הקישואים. איזה ריח יש פה, אתם לא מבינים. גם שתדעו שלבשל בחורף זה הרגשה אחרת מלבשל בקיץ, כי בחורף כולם בבית והבית כמעט סגור ובקושי יוצאים ומחשיך מוקדם, וזה הכי אווירה ביתית, המרק עם הגשם, שיהיה לנו גשם, הרבה גשם. אז זו אווירה כל כך ביתית וכיפית, אל תוותרו על זה. ועוד משהו שרציתי להגיד לכם, שהרבה אנשים גם שואלים אותי, מה, איך אני אדע מבחינת הטעם, מבחינת הכמות? תקשיבו, מרק זה עניין של טעם, אין בו חוקים באמת. זה מה שאוהבים ומה שרוצים. אז אם יש דברים שאתם אוהבים, תכניסו למרק, אל תפחדו, אפשר גם תפוחי אדמה, אפשר עוד הרבה הרבה דברים. למשל פה, אם הייתי בשוק ולא מצאתי זוקיני, השתמשתי בקישו. אתם יכולים גם להשתמש בזוקיני, הוא ירוק יותר, הוא יוסיף גם צבע. כל אחד ומה שהוא אוהב. אל תפחדו להוסיף דברים למרק, תעשירו אותו. אז עכשיו אנחנו נוסיף גם את הסלרי, כי כמו שאמרתי לכם בהתחלה, זה הבסיס למרק, ואין מרק בלי סלרי. שתדעו לכם שסלרי, אני אישית אוהבת לאכול אותו גם שהוא טרי, אבל במרק לא מוותרים עליו. ואנחנו עוד כמה דקות כבר מסיימים את התהליך של ההכנה. אז אחרי שאנחנו שמים את כל הירקות בסיר, מה שאנחנו עושים, אנחנו מגביעים את האש כדי שהירקות יתאגנו ואפילו קצת יכרחו את התחתית של הסיר,
כדי שכל הטעם הטוב שלהם יצא ואנחנו נרגיש אותו ונהנה מהם. אז אחרי שאנחנו מגיעים למצב שהירקות שלנו הם קצת בצבע זהוב, אנחנו מתחילים להוסיף את העגבניות המרוסקות. עכשיו, יש הרבה שיגידו, לא חייב במרק גריסים עגבניות. אז אני אוהבת שהאוכל יש בו צבע, ואני גם אוהבת להרגיש את הטעם של האוכל, אז אני שמה את העגבניות. אז אחרי שהוספנו את העגבניות ואת הרסק עגבניות, מוסיפים מלח. שוב, כרגע אנחנו מוסיפים בערך קו וחצי של מלח. כמובן שאחרי שהמרק יהיה מוכן, אנחנו ניתן ונשפר את הטעמים. אותו דבר לגבי הפלפל. ועוד משהו קטן שאני חייבת להגיד לכם בעניין התבלינים. אבקת מרק עוף. תקשיבו, זו לא מילה גסה, וזה בסדר להשתמש באבקת מרק עוף. אף אחד מאיתנו לא נולד שף. מה שכן, אנחנו גדלנו בבתים. אמא שלי תמיד בישלה עם מרק עוף, ובואו אני אגיד לכם משהו, זה האוכל הכי טעים. אנחנו תמיד רוצים את האוכל של אמא. אז אני שמה כף של אבקת מרק עוף. אתם לא חייבים, באמת שלא. אני אישית מבטיחה לכם שאתם תרגישו בהבדל, אבל לתבלין הכי חשוב שעליו אל תוותרו, כף של חווייג' למרק. מה זה חווייג' למרק? בחווייג' למרק זה בעצם תערובת של תבלינים שנותנת לנו ארומה מאוד מאוד עשירה למרק. לא להתבלבל, יש חווייג' לבישול וחווייג' למרק. אנחנו רוצים את החווייג' למרק, הוא קצת צהבהב, ואז הוא ייתן לנו למרק צבע קטמטם ביחד עם העגבניות שלנו. אבל אתם חייבים לקנות את התבלין הזה, כי זה בעצם הסוד של הטיבול במרק, כמו שאתם מבינים, הוא מאוד מאוד בסיסי. אז אחרי שהוספנו את כל התבלינים שלנו, נגיע לפנינה שלנו, לגריסי הפנינה, שאני אישית מאוד אוהבת. אין צורך להשרות אותם, זה מה שכיף בהם. והבישול שלהם הוא יחסית קצר. בסיר רגיל מבשלים אותם שעה, שעה ועשרים. בסיר לחץ מי שמשתמש, אני מאוד ממליצה להשתמש בסיר לחץ, מי שמשתמש בסיר לחץ מהרגע שזה רותח 20 דקות ויש לכם מרק. אז מרק זה גם סיר לעצלנים. אז אני מוסיפה מים ומחכים שהסיר שלנו ירתח. אז נוסיף 2.5 ליטר מים. כמו שאמרתי לכם, אל תפחדו אם בהתחלה המרק שלנו דליל. הגריסים, יש להם נטייה להתנפח ולספוח אליהם את המים, ובמיוחד אם אתם רוצים לשמור את המרק במקרר ליום נוסף. אז כל מה שנשאר לנו לעשות עכשיו זה ליהנות מהריח ולהמתין שהסיר שלנו יהיה מוכן. אז המרק שלנו בטח כבר מוכן, ואני רוצה שתראו איך הוא נראה. כמו שאתם רואים, וכמו שכבר אמרתי לכם, הגריסים אכן סופחים אליהם את המים, ולכן לא צריך לפחד מלהוסיף מים. אז קודם כל אנחנו נערבב את המרק. וואו, איזה ריח, איזה ריח יש פה, אתם לא מבינים. הלוואי והריח היה יכול לעבור אליכם. אבל אני מוסיפה קצת מים, ממש רק כדי שיהיה לנו מרק שהוא מרקי ולא ארוחה שלמה בסיר. אז הוספנו מרק, וכמו שכבר אמרתי לכם, חייב לטעום את הטיבול, אחרת לא נדע איך יצא לנו, ותמיד אפשר להוסיף. בעיניי מושלם ולא צריך להוסיף כלום, אז אפשר להתחיל להגיש. תמיד אני אוהבת בחורף לבחור צלחות כאלה שהן חמימות כאלה. תראו, אי אפשר להסביר אפילו את התחושה של המרק. חייב, חייב, חייב להרגיש טריות. אני אישית אוהבת להוסיף סלרי גם למעלה, וגם אחרי שסיימתי לבשל את המרק וחיביתי את האש, אני מוסיפה עלים של סלרי טרי ומשאירה אותם ככה, כי אחר כך הטעם הזה יהיה מושלם. אז בואו לאכול איתי מרק שיחמם אותנו בימים הגשומים של החורף, וגם בואו נקווה שיהיה הרבה גשם כדי שנוכל להכין הרבה מרקים טעימים. לי זה כל כך טעים, אתם חייבים ללכת להכין.